היי חברים, היום אנחנו בעצם הולכים לעשות סרטון אנבוקסינג לשואב החדש של ג'ימי, סדרת JV53. אנחנו בעצם הולכים להראות לא, אני לא חושב שכדאי שתפתח. איך שואב אבק אחד הולך לשנות את כל השוק. אני לא חושב שכדאי... לא. אבל... אני לא חושב שכדאי... קט אנבוקסינג. עושה ים צפיות ביוטיוב, שקט. קיצור, זה שואב אבק חדש של ג'ימי. כמו שרואים, עמוד ורוד. מה שלחת? אוי, שרה לא רוצה שהעמוד תהיה ורוד. עמוד ורוד יפה, מזכיר פרחים. יש לנו את זה אדום, מזכיר וילון של קולנוע. יש לנו את זה לבן, מזכיר קוק. היי. פה זה בעצם קלקר שמזכיר קלקר. זהו חברים, אנחנו מקווים שיעזרנו לכם באנבוקסינג הזה ושיהיה לכם יום טוב, ולעוד אנבוקסים לחצו על הפעמון כאן או כאן ולהתראות בעוד סרטונים. אבא